אלעל כבר ברומן שנים, הגענו שנעשה איזה משהו משותף באלעל ואני נגן לנושאים, שאנשים יטוסו ויעלו למטוס ויקשיבו לדברים שאני נגן, זה בכלל מרגש אותי מאוד. ולבחרו שירים מקסימים ומרגשים. לבחור את השירים זה היה הכי קשה בעולם. חיפשנו שיר שאומר על אהבה, נגיד על המדינה, זה 600 שירים, או שיר בחזרה לארץ, או שיר שגעגועים לארץ. אז כמובן שהנושא הראשון היה ישראל, הביתה, לחזור הביתה, לנסוע הביתה, אלעל. השתדלתי בכל קטע שנגוון בסגנון, שזה מעניין וכיף. אמרתי, אני רוצה כמה שיותר נאמן למקור, שיחבר את האנשים שאתה חוזר לבית. אתה מנגן משהו שאתה יודע שאנשים יקשיבו לו. אם זה יענים להם, תנחיתה ואמרה, זכיתי בגדול.